לכולם. אני בריאני, אני מאמנת קול ואני יוצרת את שיטת האימון הכל אפשרי. היום בסרטון אני רוצה להזמין אתכם לסדנה שיצרתי במיוחד עבורכם כדי שישמעו אתכם יותר טוב. במהלך 5 שנות הקריירה שלי נתקלתי בהרבה מאוד אנשים שפשוט לא יודעים איך להשתמש בקול שלהם בצורה נכונה. זאת אומרת ברמה פיזית, גם בדיבור וגם בשירה. הם סובלים מהרבה מאוד בעיות בגרון, יובש וצרידות ועוד ועוד. ויותר מזה, נתקלתי באנשים שפשוט מפחדים להשמיע את הקול שלהם. זאת אומרת שהם סובלים מפחד במה, פחד קהל, פחד ממה יחשבו עלינו, פחד מביקורת ועוד ועוד. אז, הסדנה הזאת היא נועדה באמת כדי לחסות את כל התחומים האלה. בסדנה אתם תקבלו את כל הכלים שאתם צריכים כדי ללמוד לשיר ולדבר בצורה בריאה ומקדמת. תלמדו איך להעביר את המסר שלכם בצורה מדויקת, זאת אומרת מי שאתם בפנים החוצה, תלמדו לשיר בלי לזייף, ותלמדו להתגבר על פחד במה, ואיך בכלל מופיעים על במה. מתחיל בשני לשישי בתל אביב, 6 מפגשים של 3 שעות כל פעם, וההבטחה שלי אליכם, ישמעו אתכם יותר טוב. בואו להיות חלק מקבוצה תומכת, מפרגנת ואוהבת, ובואו להשמיע את הקול שלכם, כי מגיע לכם. נתראה בסדנה, כל הפרטים פה למטה, או פרטי התקשרות שמופיעים כרגע על המסך.